יש שאלות מהקהל? טבעונות ויהדות? כולם שמעו שאני צריכה לחזור? השאלה היא, פסח מתקרב, איך אפשר לשכנע קרניסטים להוציא את הזרוע של התרנגולת מהצלחת, והוזכרה גם הביצה? כמו שאמרתי קודם, אין פה שכנוע, אין פה שכנוע, יש פה חוקים ומשפטים, צריך לדעת. זאת אומרת, קודם כל הזרוע הזה זה לא מצווה בכלל, זה מנהג. חשוב לדעת. אני כשגדלתי בבית דתי, אף פעם לא היה לנו זרוע בקערה של הליל סדר, ואני בא לא רק מבית דתי, גם ממשפחה חרדית. אוקיי? עכשיו, התשובה לזה, אם את תגידי את זה, זה לא יעזור. צריך לי בשביל זה לראות את ההרצאה. כי זה קשור. זה קשור אחד בשני, כי הזרוע... זה משנה, תשובה אחת בכל השאלות. הזרוע היא קשורה בקורבנות, זה קשור קורבן פסח. אם יהיה קורבן פסח, לא יהיה, תלוי בבית המקדש, זה כל זה יחידה אחת, ההרצאה. תודה. כן. שמעתי את השאלה, תודה. רגע, אני אחזור על השאלה. הוא שואל לגבי תפילין שהם עשויים מאור, האם יש אפשרות להחליף את זה או למצוא לזה תחליף מותר ביהדות? תצטרכו פה לשמור על סבלנות, בגלל זה אני ביקשתי את זה בדבריי. כל מה שקשור בספרי תורה, תפילין ומזוזות, להקפיא את זה בצד עד שתצא הרצאה מסודרת בנושא. אוקיי? כי אי אפשר להיכנס לזה כרגע, זה נושא ארוך ומורכב, זה לא פשוט, זה לא כמו מעיל אור, זה דברים שהם מצווה, ש... אז שוב אני אומר, יש עדיין הרבה מה לעשות כרגע מלבד הדבר הזה. זה יכול לחכות בינתיים, אפשר כמה חודשים להריץ את ההרצאה הקיימת שמדברת בתעשייה, ביצים, חלב, בשר, שבת, דגים, כל השאר. יש בינתיים במה להתעסק. עד שנסיים להתעסק עם זה, תבוא ההרצאה הבאה. בקונגרס הבא. איך אפשר לשכנע את השופטים באמת לתת את מלוא הענישה? אי אפשר לשכנע אותם. הם לא רואים בזה משהו. הם לא מבינים למה הגעתם אליהם בכלל. הדרך לעשות את זה, זה לקבוע עונש מינימום ולאכוף אותו. ובשביל זה אנחנו צריכים להיות בכנסת. כן, ראיתי אותך, רצה להמשיך באותו קרב ולשאול אותך קובי. היו כמה תביעות ייצוגיות, נגד זוגלובק, נגד תנובה, של קרניסטים באמת שטבעו, שכרגע נודע להם לכאורה ששחיטה היא באמת התעללות ועוד כל מיני, אבל זה לא באמת עשה משהו. איך אפשר בכל זאת, באמצעות המערכת המשפט הקיימת, עוד לפני שיש לנו מפלגה, כן לעשות משהו, כן לשנות, כן לפגוע להם בכיס כמו שהצעת? תביעות ייצוגיות זה כלי מאוד מאוד אפקטיבי נגד חברות תעשייתיות גדולות, אבל שוב, הדרך לפגוע בחברות האלה הוא לא... זכויות בעלי חיים לא מדברים שם בכלל. חוק הגנת הצרכן מדבר שם מאוד, וכאשר חברות כאלה מטעות את הציבור
וסוגים מגוונים שונים של הטעיות. למשל, כאשר חברת כמו טרה מספרת לנו שזה בריא, בריא חלב, אבל לא יש מחקרים, אתם יודעים, שאומרים שחלב זה בריא. מזכיר לי את המחקרים מלפני 60 שנה שאמרו שסיגריות זה בריא. אבל הם לא מספרים שיש מחקרים גם אחרים שאומרים שלא. ויכול להיות שיש כאן הטעיה. חברת תנובה למשל, מפרסמת באתר שלה, אתם יכולים להיכנס ולראות, שחלב משרה שינה. ידעתם שחלב משרה שינה? מנסים לדחוף את החלב לילדים גם לפני השינה. אז אם הם לא נרדמים, לתת להם חלב. אני כתבתי מכתב לתנובה, אני הפצתי אותו ברשת, שבצד השני של המטבע, חלב פוגע בערנות. ואולי צריך לפרסם אזהרות על מוצרי החלב, אם אנחנו חשבנו עד עכשיו ש... אם חשבנו עד עכשיו שהמורים משרים על הילדים תרדמה בזמן הלימודים, לא. זה הקוטג' והגבינה הצהובה והשוקו. לתת חלב לנהג מסעית בכביש הערבה בשעה 10 בלילה, רבותיי, זה קטלני. זו אולי עוד תביעה ייצוגית שתוגש. אני אשאל רגע שאלה שקשורה לכולם, וכל הזמן שואלים אותי גם, הרי הם מציגים בפרסומות את בעלי החיים שמחים ומאושרים, גן עדן עלי אדמות, בגבעות ירוקות, והמציאות היא שונה לחלוטין, גיהנום. האם יש לנו יכולת לכולנו, תביעה ייצוגית, לטבוע להם את הצורה? שואלים את זה כל יום כמעט, שואלים. דיברתי על זה קודם, כשדיברתי על עניין העילה האישית. אנחנו יודעים שזו לא אמת. אני לא יכול לקחת אותך רואי כתובע ייצוגי פה, כי בית המשפט ישאל אותך, מה העילה שלך? האם... אוקיי, אבל... אבל חל ההתיישנות בינתיים. ושוב, העניין של הפרות השמחות, שזה כמובן שקר מתואב, לא מדבר בבתי משפט. השאלה כאן, האם יש כאן הטעיה? במובן שבעצם אותן פרות שמחות שרואות באחו משדרות לנו שזה מוצר ענקי, אין בו בכלל צועה ואין בו מוגלה, מוצר טהור וסטרילי. במובן הזה אפשר לחשוב, אבל לא במובן של מתאים אותנו כי הפרות סובלות. והייתה שם שאלה, כן, פתחתי לך. לך. סליחה, לך, אני לא... כן, את הצבעת מקודם, נכון? ואמרתי לך. את חוזרת על השאלה, נתנתי. לחזור, נכון. היא מציעה לשכנע רב בעל השפעה, להשפיע על קהל המאמינים שלו. אני אסביר לכם איך זה עובד, שמעתי את השאלה יפה. חבר מימיני שדיבר על הכנסת, אני אשתמש בזה כמשל. הכנסת לא תזיז את עצמה לחוקק אף חוק, אם אין דרישה מהעם. עד כאן זה מובן. אותו דבר, לא, אני אומר את זה בהקשר, אני קובל את זה לגבי השאלה שלך, זאת אומרת, פוסק היום בדרך כלל לא נותן את דעתו, אלא על מה שבאים לשאול אותו. הוא יושב, לומד את העניינים שלו. פוסק היום לא פוסק בדרך כלל הלכות, אלא אם יש ציבור שזקוק לזה וצריך את זה, הוא לא יושב ומחפש מה לעשות. אז התשובה לשאלה שלך היא אמיתית ונכונה, כי ברגע שיהיה אלפים של שיתופים להרצאה, לא, באמת. אני מדבר על הציבור הדתי. עכשיו, הציבור גדול דתי יראה את זה, מה יקרה בסוף? הציבור יבוא לרב שלו ויגיד לו, הרב, איך הם נותנים כשרות?
שמענו שיש איסור כזה, איסור מסייע, ויש ככה ויש ככה, ואז באמת אותו רב יגיד את מה שאת מייחלת שהוא יאמר. שאלה אחרונה. כן, את ממש רוצה, אני רואה. כולם שמעו את השאלה? איך אדם שהוא חווה פשרות, לכולנו יש תכונות אופי שונות, יכול להיות טל גלבוע? וואי, שנה שעברה עם גדו סוכני כמעט אכלתי לו את הראש על השאלה הדרך, ותראו לאן הגענו תוך שנה, מזל שהיה אח הגדול. וזו שאלה אחרונה מצוינת, אני חושבת. אני לא חושבת... אני באמת לא יודעת להיות משהו אחר, כל אחד מאיתנו יודע להיות משהו, אבל אני חייבת לציין באמת על אנשים שאני ראיתי את השינוי שלהם אחרי שהם הצטרפו אלינו, וזה לא שכל היום אני הולכת ככה, כי אני, כשאני מצלמת את התמונות, אני ברורה לי המציאות, אבל ברגע שלבד לפעמים זה מאוד קשה, וביחד זה הרבה יותר קל, ואז כשאתה נמצא ליד בן אדם שמדבר, ודווקא מול זרים יותר קל, כמה מאיתנו לא יודעים שאין להם שום בעיה, נגיד, אין להם שום בעיה, לתוון אנשים זרים, אבל לא את האחים שלהם ולא את ההורים שלהם, ומשפחה זה בערך הכי קשה. אז כן, הייתי ממליצה לך, אני לא יודעת איפה את גרה, אבל את יכולה לפנות אליי באופן פרטי, לפעמים אני לא מגיעה להודעות, אבל כן לדף של החזית, או לרועי, רועי עושה עבודה מעולה, ו... לראות איפה יש פעילות שקרובה אלייך, ולאו דווקא של החזית, אבל אם כן, הסגנון הזה מדבר אלייך, וזה מה שאת רוצה, אנחנו לא מקשה אחת, גם לא בחזית, אז כן להצטרף לפעילות של כמה אנשים ביחד, זה נותן המון ביטחון. מישהו שאל אותי לפני אתמול, שהיה אמור, שהוא עולה על הבמה, תגידי, את לא מתרגשת כשאת עולה על במה, ולאף אחד אין מושג כמה אני מתרגשת כשאני מדברת לפני, וכמה אני מתרגשת שאני עושה הסברה. אבל פשוט, הביטחון באמת שלנו, הביטחון בסבל שלהם, זה מה שמדרבן אותי הכי חזק, וזה פשוט מעפיל על הכל, וזה כל מה שנשאר לעשות, לזעוק את זעקתם בצורה הכי חזקה שיש. לעולם לא להתעלם, לעולם לא לשתוק. ואני חייבת להגיד לכם, אין לכם מושג איזו השפעה יש על כל מיני דברים. אני סתם יושבת פה ונותן דוגמה של החזית, אבל ישבתי פה והסתגלתי על ההצגה של העמותות. אני גרה ברחוב דתי, כולם חובשי כיפה, דתיים לאומיים, בני עקיבא וכאלה. שמתי שלט ענק ורחמיו על כל מעשיו, ויום אחד עומד לי ליד השער בן אדם, שבוע שעבר, ואומר לי, בדיוק רואי יצא, יצאנו לאיזה תיעוד, ואז הוא אומר שהבת שלו הקטנה, דתייה, עברה ליד השלט וחזרה הביתה ולא הפסיקה לבכות, והוא בא, והבן אדם עושה לך הסברה על טבעונות שהוא קרניסט. הם כבר, הכל נוגע, רק צריך כל הזמן להאיר את האור הזה, וכמובן להצטרף למקום שנוח לך. לכל אחד מאיתנו יש מקום שנוח לו לפעול, רק להזיז את התחת, זהו, זה כל הסיפור. תודה רבה, קובי קסטי, אסא קיסר, עומרי פז וטל גלבוע. תודה לכם.